פה, אני פותח את ישיבת הוועדה. היום 14 לשלישי, העד הראשון, או העדה, כהן קרמלה. מי מעיד? את כהן קרמלה? כן. העדה הראשונה, כהן קרמלה, בתיק 116/96. אני מזכיר לך שעלייך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. כן, אמא נמצאת פה, הבאת את אמא, אבל אבי בשלב זה כבר נפטר, ואני יכולה רק לספר את העדות ששמעתי מדברי אבי, ואם אתם יכולים לשאול את אמא, זאת אומרת, יש לכם מאוד נתונים יכולות לשאול. אני מציע כך שאת תגידי מה שאת יודעת מפי אביך, ואם חסר איזה פרט, תשאלי את אמך ותמסרי לנו אותו במסגרת עדותך. אז רק רציתי לשאול אם אתם גם כן מעולי תימן? כן. ועליתם בפברואר 49? כן. ובת כמה הייתה מזל? מזל הייתה בת שנתיים. עכשיו אני מבין גם ששיקנו את ההורים במחנה עולים באתלית. נכון. ואחותך שאמרנו ששמה מזל, מזל, חלתה עקב שלשולים. נכון, כן. היא אושפזה בבית חולים רמב"ם. נכון. אז מי יזם את זה? כלומר, מי אמר לקחת אותה לבית חולים רמב"ם? מישהו מהצוות הרפואי של מחנה העולים, או שאת, זה לא ידעו, אבל אתם, כדאי לשאול את כן, אתם רציתם שיקחו אותה. לא, לא. מי לקח אותה? מי לקחו אותה בקורה? לא, מי אמר לה? אחד, מי אמר לו אחד? מה, בית חולים? הרופא אמרנו, לא יודע. טוב, טוב. תחזרי על זה, אחד מצוות הרפואי. כן, אחד מצוות הרפואי כנראה שהשפז אותה, היא הייתה חולה בשלשולים. כן. זאת אומרת, היא שכבה שם מספר ימים, לא ידוע לנו כמה ימים היא שכבה שם, בערך איזה שבוע. ויום שישי, זה קרה בערב יום שישי, שהודיעו, באו כנראה, שכנו במחנה עולים, אז מישהו מהמשרד, ככה אבא מספר, שבא והודיע שמישהו הודיע לו שאחותי נפטרה. ואני אומרת לך, בתקופה כשאימא כבר הייתה בהיריון בחודש שישי או שביעי עד שהיא ילדה, וכשהודיעו לו שהיא נפטרה, אז כמובן שאימא התחילה לבכות, וכנראה שאחד האנשים שעבד במשרד, או שהוא שייך למשרד שם, אני לא יודעת בדיוק, הם לא יודעים גם לזהות מי זה בדיוק, הוא שאל אותם למה הם בוכים, ואמרו לו, סיפרו לו שהודיעו להם שהבת שלהם מזל נפטרה. אז הוא אומר, מה פתאום, אני לא נפטרה, אני עוד רק ראיתי אותה חיה, בוא יחד איתי למשרד ונתקשר לאותו מקום, לרמב"ם. ובאמת הם באו איתו והם התקשרו ואמרו לו שם שהיא לא מתה, היא חיה. למחרת, היה יום שבת, אבא הלך ברגל מהמחנה לבית חולים, הוא הלך עם עוד חבר שבינתיים גם נפטר, והוא מספר שהוא ראה אותה וביקשה ממנו לשתות תה ומזג לה לשתות תה, והוא מספר שאחרי מספר דקות איזה כנראה אחות נכנסה לשם והיא לקחה לו את הילדה מהידיים ו שמה אותה במיטה ואמרה לו שהוא לא צריך בכלל להיות שם, והוציאה אותו מחדר, והוא יצא כמובן. והוא מספר שביום ראשון למחרת הודיעו להם שוב שהיא נפטרה, וזו הפעם האחרונה שהוא שמע וראה אותה. אני בד בבד אחרי מספר שנים, לפני בערך איזה כמה שנים, 10 שנים או 8 שנים, יצרתי קשר ממשרד הפנים בירושלים וניסיתי לעקוב אחרי העניין הזה, אולי יש להם תעודת פטירה
ותוך כדי כך גם כתבתי לוועדת צ'לדי. משרד הפנים רשם לי שיש איזה שם בשם מזל יפת, שזה שם שלא דומה בכלל לשם שנמצא, והוא בתקווה שזאת היא השם, שזה השם שאנחנו מקווים שנמצא אצלהם. אני גם התקשרתי לבית חולים רמב״ם, וביקשתי אולי איזשהו ניירת או תיק או על תעודת מחלה שלה שהייתה שם, אולי תוך כדי כך לעקוב אחריהם, וזה היה חסוי, לא נתנו לי, אמרו שזה רק דרך ועדת צ'לדי, לא, שאי אפשר, לא ניתן לקבל שום פרטים. בשלב מסוים אני גם יצרתי קשר לפני עוזי משולם, לפני שכל הסיפור הזה התפרסם, ומסרתי גם לו פרטים, חשבתי שאולי זה, אולי חשבתי שהוא חוקר כמו איזה חוקר, וירדתי מהעניין הזה. אף פעם אחרונה שאני עכשיו פונה פשוט אליכם. כאשר הודיעו בפעם השנייה לאביך שהילדה נפטרה, כלומר אחרי שהוא בא וראה אותה, אחרי ההודעה הראשונה הוא ראה אותה, ובהודעה השנייה הודיעו לו, הוא לא הלך יותר לבית החולים. לא הלך, כן, הוא לא הלך, ולא, זה לא, יום ראשון הוא מתכוון. יום ראשון, שבת הלך, יום ראשון אמרו מתכוון. והוא לא הלך ביום ראשון. הוא לא הלך ביום ראשון. תגידי בבקשה, שם המשפחה שלכם זה חסן? חסן, חסן, יש לי עכשיו כאן. רק, חסן, בת יעקב ומרים, כן? כן. יש לכם איזה תעודה, כן. תעודת זהות או משהו? יש לי כאן תעודת עולה. או. ויש שם מספר תעודת הזהות שלה? לא, אין מספר תעודה, אין מספר תעודה, כי היה שום אפרוסים, טוב, תתני לו שיצלם את זה. הרחברות במה? יש לכם עוד איזה שהם מסמכים? זה המסמכים היחידים שיש לי. קיבלתם צו גיוס מה... השתדרות. כן, כן. אז הנה. אבל לא שמרנו שום... אבל קיבלתם צו גיוס? כן, אמא אמרה שהיא קיבלה צו גיוס, אבל... ואני חתך אותו, זרחה אחד עם בית הקבורת, הוא אומר. עכשיו, מזל הייתה... מה היא אומרת? מה היא אומרת? שהיא זרק אותה... שהוא זרק את הצו גיוס. שזה יקרה. כן. שהוא זרק את הצו גיוס, כי הוא אמר אין טעם, היא כבר נפטרה, אז אין טעם, כן. של מה שלחו צו גיוס. מזל הייתה האחות הגדולה? מתי הייתה האחות הגדולה? עכשיו, אם ילדה את אחותי השנייה בספטמבר 49. לא, לא, חשוב, אם היא הייתה הגדולה? כן. עכשיו, אם הילדה את אחותי השנייה בספטמבר 49, אז אני מתארת לעצמי שזה בין פברואר לספטמבר. בסדר, היא הייתה פחות או יותר בת שנתיים. זה מה שנרשם. זאת אומרת, ילדה שכבר מכירה, כבר עומדת, כן. על רגליה. עכשיו, במסמך הזה שהבאתי לכם, רשום שם בעת, בצבע שונה שהיא נפטרה. מחוק, זאת אומרת, ליד מזל, צבע שונה נפטרה. פה. ולא שום מסמך לא רשום או יעיד על זה שהיא נפטרה. כן, גם בשלגי, מה שצירפתם לנו, גם להם אין מידע. נכון. כן. טוב, זה לא... זה תחזיר, ואת זה פשוט תצלם את ה... ההודעה הראשונה שמזל נפטרה. כן. מי מסר אותה? זה במחנה קיבלתם אותה? או ששמעתם ברמקול, או באו אליכם ישירות? לא, אמרו לנו אנשים. אנשים אמרו. אנשים אמרו. אבל כשהייתם בעתלית? היינו בעתלית. הידיעה הראשונה זה מאנשים שאמרו שנפטרה? כן, כן. ואחרי זה האבא הלך לבית החולים וראה אותה. לא, אחר כך בא אחד, אמר למה אתם בוכים? אמרנו נפטרה על ילדה. כן. אמר לא נפטר, בואו למשרד אני אטלפן ואתם תשמעו, אנחנו לא יודעים עברית כלום. טלפן, אמרו עדי חי. טוב, זה הבת שלך סיפרה לנו. כן. אבל אני רוצה לשאול,
בשבת הלך, הלך ברגל, ברגל עם וראה את הבת. כן, ראה הבת. וחזר, אמרו לו שיצא מהמקום, כן. וחזר הביתה. נכון. ביום ראשון הודיעו שהיא מתה. כן. שוב, שוב הודיעו. כן. השאלה היא, הוא ראה אותה בריאה ושלמה, כן. בשבת. כן. ביום ראשון הודיעו שהיא מתה, אז כן. לא... לא התעניינתם יותר? לא התעניינו, עדינו חדשים לידעים כלום. לא התעניינו. ולא נתנו לנו מכתב, ולא קיבלנו תעודה, ולא שום דבר. כאשר עליתם מתימן, אתם עליתם בשתי נגלות, בשתי קבוצות. נכון, כן. את האימא ועוד כן. בת, כן. באתם קודם, כן. ואחר כך בא האבא. היו לכם עוד ילדים אז? כן. היה לנו ילדים. אבא כזה... לא, כאשר באתם מתימן. רק בילדה רק אחת. רק הילדה. ילדה אחת ואני לא. בריאה. כן. כן, כן, רק מזל הייתה. היא הייתה בהיריון. אחותי ואימי, כן. רק מזל. ומזל היא הבכורה. טוב, רבותיי, תודה רבה. זה מאה 16. חזון יוסף ו... אשרי מזן. אתה אמר חזון יוסף? כן. אז העד הבא הוא מר אחותי יוסף חזון, כן. בתיק 115/96, ואני מזכיר לך מר חזון שעליך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. ורציתי דרך אגב לשאול אותך, כי שמתי לב שעל הבקשה חתום מי ש... מה שנראה שלמה, איך? לא, לא, חזון יוסף, אשרי מזל. אשרי מזל. ואתה בעניין יהודה חיים בן אברהם וסלמה. סתם מתוך סקרנות. זה אחיך? יהודה זה אחיך? חיים זה אחיך. חיים זה אשרמה. המשפחה זה יהודה? המשפחה זה יהודה? סליחה, אני יכול לראות את זה? אתה רוצה להתקדם? פשוט זה נראה כמו שלמה. זה כמו שינה, אות הראשונה היא שינה. לא, לא, זה חזון, זה H, H, חזון, H, חזון. טוב, אז זה שלך. חזון זה חתימה שלך. זה חתימה שלי. בסדר. הזהרתי אותו. אז אמר חזון. חזון. אני מזכיר לך שעליך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. רגע את האמת. זה אחיך, האח שנעלם, זה חיים. כן. חיים יהודה אז. חיים בן אברהם וסלמה יהודה. אז היה שם המשפחה יהודה. נכון. כן. והוא נעלם בחשד. נכון. אתה כבר היית או שעוד לא נולדת? לא, אני הייתי כבר בגיל 14. באיזה שנה זה היה? 49. זה חודש נובמבר 49. טוב, אתה רוצה לספר לנו את פרטי המקרה? כן, אני אספר לך את המקרה. למעשה תלאות בדרך לא היה לנו, מכיוון ואנחנו עלינו, הגענו לאיזה עיירה אב, ואז מצאו אותנו ידידים, מצאו את אבא שלי זכרון לברכה ידידים, ואמרו לו הדרך חסומה.
ואז עלינו לעיירה הזו, לקחנו סחירות וישבנו שם עד שנפתח הדרך. כך שבדרך לא היה לנו שום בעיות. תקלה. לא היה שום תקלה. דרך לחשד. זה בדרך לחשד לא הייתה תקלה. דרך לחשד, נכון, לא היה. ומשם הלכנו, נסענו במסעית עד לחש. הגענו. מלחש באותו יום. בדקו אותנו, בררו, מסים, פה שם, והגענו לחשד, מחנה עלייה שם, בשעות הלילה, 8-9, משהו כזה. סליחה, אני רוצה פה לשאול שאלה גיאוגרפית. כן. חשד, כתוב פה שהיא ליד עדן. נכון. האם היא גם כן במסגרת המושבה הבריטית? לא, לא. אני לא ראיתי שהיא במסגרת. עדן זה עיר. עיר של, כן. שהיא תחת, כן. שלטון בריטי. ומחנה חשד פתחו איזה מין שדה. מאהל, מאהל וכולי. הוא אומר שלא. הוא לא יודע. אני יכול להיות, שאני לא... זה לא יכול להיות, זה בטוח, כי אחרת לא היו נותנים בהתחלה... רק לנשים לעלות ולא לגברים. מי לא נתן? הבריטים. כן. בגלל המלחמה. ברור שהיא תחת שלטון. אני, טוב, לא, אני לא בקי בנושא הזה. טוב, בסדר. בקי פשוט... שם גם 4 שנים. נכון, נכון. לא אסתוב. טוב, לא... בררנו. בבקשה. הגענו לחשד, ואז באה גובסת עובדים עם רופא, ויכול להיות גם אחות שם. באו ראו את אמא, תפסו אותם במתחם ואמרו טוב, אלה, הילד היה בחיקה, חיים היה בחיקה, אמרו טוב, אלה צריכים לבוא לנוח ואתם תצטרכו לעבור למאהל, לאוהל. טוב, בסדר, לקחו אותם, קיבלו את הרשות הזו שהם יקחו אותם לנוח. למחרת האמא חוזרת, חיפשה אותנו, מצאה אותנו באוהל, והיא בוכה, ממש בוכה ומבכה. הילד רוצה לבוא, הילד בריא. בסך הכל מה שהיה לילד הוא פצעון קטן כאן, שהוא גרד אותו ככה, אני חושב שזה הייתה עקב איזה עקיסה של איזה ייתוש או משהו כזה. היא חזרה ו- בלי אבל, הילד. אבל הילד הוא בריא מאוד, אין לו שום דבר. כולנו עלינו בריאים. אז ככה שחזרה, בוכה ומבכה, נשאר הילד, ישבו יומיים, 3, 4, 5, בחמישי לחודש, כך לפי מיטב זיכרוני, היינו צריכים לעלות. ואז אבא הלך ורוצה לקחת את הילד איתנו יחד, לעלות ארצה ביחד. אותו רופא לא נתן לו, אומר לו בשום אופן, הוא לא היה עוד יום יומיים, עוד יום יומיים. אז אבא ביטל את היציאה לארץ, ואמר עוד יום יומיים, ואז אני אלך עם כל המשפחה שלהם לארץ. אחרי יום אחד באו איזה שליחים, של אותו עוזרים של אותו רופא, ואומרים לאבא תשמע, חבל, אתה הפסדת את התור שלך לעלייה לארץ, ולא ידוע אם אפשר עוד לעלות. פשוט הפחידו אותו בצורה כזאת. הוא לא אומר להם, אבל מה עם הבן שלי? אומרים אין לך בכלל דאגה, הבן שלך יגיע אליך בלי שום בעיות. הוא אומר, אבל הוא בריא. אז אומרים לו תשמע, זהו זה. אני רק רוצה לומר שאני בעצמי נכנסתי לשם, אם כאילו היו נותנים לאחים להיכנס, בגלל שהוא היה ממש בוכה ונחרד. ואני נכנסתי, ראיתי ילד בריא מאוד. זה היה בית תינוקות? מה זה היה שם? היה משהו, איזה משהו מעין בית חולים כזה. לקחתי את הילד, התחבקנו, ואפילו התנשקנו, ואפילו שנינו בכינו. וכנראה הרופא ידע, ואז הזעיק לו כמה אנשים וזרקו אותי החוצה. טוב, אז עלינו ארצה. ההורים התחילו להשתגע, התחילו לחפש. שפה לא היה להם. להתלבט, לסוכנות, למנהל מחנה. יבוא, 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 יבוא.
אני רק רוצה לומר שאני בעצמי כשהייתי הולך לקבל תלושי המזון השבועיים, הוא נרשם יחד איתנו וקיבלנו ביחד את התלושים יחד איתו. הוא נרשם בתעודת העולה? כן, נרשם בתעודת העולה. למרות שלא עלה? למרות שלא עלה. ופשוט מכיוון והם לא ידעו בכלל, גם אתה לא, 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 לא עברית, אשורית דיברו, איש לא הבין אותם. אני זוכר שהייתי איתו פעם יסל איזה מישהו כשאומר לו, במטותא ממך, תעזור לי. אומר לו, מה אתה מדבר שטויות? מה זה מתמטה, תתה? מה זה? בכלל לא יודע מה זה במטותא. אז הוא אומר לו, אבל תצא מפה, תסתלג מפה, תעוב מפה. אלה היו ממש דברים מאוד מאוד קשים. אני יודע שגם אחותי הלכה אחר כך כמה פעמים איתו לסוכנות. עם אבא. כן, עם אבא, ברור. ואני זוכר שנתנו לו מכתב, אמרו תשמע, כמה ילדים הגיעו למעשה מחשד, אולי הם נמצאים שם, נתנו להם איזה פתק לאיזה מוסד שאני כבר לא זוכר מה שם המוסד. ואז הוא אומר, טוב, בואו נלך לאמא כדי שהאמא תבוא איתנו כדי שיראו אם זה הילד. שמח שמחה גדולה באותו היום, בסדר. למחרת הלכו, מגיעים לשם, מה אתם בלבלים את המוח? אין פה שום דבר, אין פה ילדים, אין פה אף אחד. עכשיו, הגענו למעשה ל-1968, ואז הייתה חקירה בהלול מינקובסקי. בא למעשה קצין משטרה אלינו הביתה ולקח וקיבל עדות מהאבא ואמא זכרונם לברכה. ואז הוא אומר להם, אם יש לכם איזה רישום שהוא, אמרו לו, תעודת עולה. הוא לוקח את תעודת עולה, הוא רואה, הילד רשום, הכל בסדר, אז הוא אומר, תשמע, אני צריך לקחת את תעודת העולה. אומרים לו, למה? אז הוא אומר, אנחנו צריכים לברר, זה יעזור לנו להגיע למעשה לבן שלכם. ואז הוא לקח את התעודה, הבטיח להם להחזיר, לצערי לא החזיר את התעודה. את התשובה מהם קיבלנו מאגף החקירות במטה הארצי, בשני לשמיני 68, את התשובה הזו אני צלמתי לכם. כן. מאותו זמן גם הוועדה הציבורית שהייתה גם כן נתנה תשובה, גם צלמתי לכם את התשובה הזאת. כן. אז זה מה שנעשה עד עכשיו. החקירה הזו למעשה כתוב, הם כותבים, מסתערים מאמצי הוועדה לגלות עקבות הבן, לא הביאו לתוצאות. זה למעשה התשובה. גם מוועדת שלגי כאותו דבר. עכשיו, מוועדת שלגי לא קיבלנו שום תשובה. בערך אותה תשובה. הם חרשו וחרשו, יכול להיות שזה אותה תשובה, אבל אנחנו הביתה, הבית למעשה לא קיבלנו שום תשובה. כן. תגיד, אתם קיבלתם צו גיוס? לא. לא קיבלתם? לא. או איזה מסמך מאיזשהו משרד ממשלתי? הבעיה שלנו... תענה לי בבקשה. איזה משרד ממשלתי אחר קיבלתם? לא, לא, לא. ייתכן בגלל זה שאמרתי לך, והבעיה שאנחנו לא ישבנו במקום אחד. כן, ב-49 הגענו לעוד ראש העין. כן. מראש העין לאחר כמה חדשים... סודרנו ליישוב במחנה צבאי על הקסטל, על סטף. כן. ואחר כך נכנסנו לכפר לוזים, לכפר ערבי עצמו פנימה. שם ישבנו גם כן תקופה מסוימת, ואז חזרנו לקטרה. קטרה זה גבעה על יד גדרה. אבן ספיר היום, כן. אבן ספיר. הייתה אז קטרה, זה בגבעה ממול הדסה. ושם אתם עד היום? זה שנתיים, לא, אנחנו עד היום לא שם. אחרי שנתיים עזבנו וחזרנו חזרה לראש העין, כי האבא והאמא רצו לחפש את הבן. עכשיו, משם היה קשה, לא רק קשה, קשה. כסף, התנועה, הדרכים, הם לא בקיאים בכל הנושא הזה. חזרנו חזרה לראש העין, ואז כל הבירורים שלהם והריצות לא העלו דבר. חיים היה הכי קטן? כן. חיים היה הכי קטן, כן.
אתה סיימת? כן, אני חושב שכן. אם יש משהו, בבקשה. כן, אני רוצה לשאול אותך על מחנה חשד. אני תחת הרושם שהיו בתוך חשד כמה מחנות, נכון? או שרק המחנה של הסוכנות? לא, המחנה של הסוכנות. רק המחנה של הסוכנות. כן, כן. והצוות שם היה כולו של הסוכנות, כולם ישראלים, יהודים. אני לא יודע אם ישראלים, אני לא יודע אם ישראלים. יכול להיות שהיו... אני למשל גח דוגמה, החיות היו כושיות שם. כושיות? כן. אז כנראה שהן מקומיות, אולי מקומיות. יכול להיות. אבל המדריכים היו יהודים. המדריכים כן. יהודים, לא ישראלים. היו כאלה שנולדו בתימן. יהודים, היו גם כאלה, גם נדמה לי תימנים ותיקים שעזרו להם. הרופא הזה שהוא אשם בכל הדבר, הוא היה ישראלי או אמריקאי? או... אני חושב אמריקאי. אתם לא זוכרים שום שם מאנשי המחנה? לא. ומי אמר לכם שכדאי לכם לתפוס את האווירון הקרוב, שמה תפסידו את הזכות שלכם לעלות? המתרגמים, מתרגמים של אותו אדם. של אותו רופא? כן, של אותו רופא. הם היו גם ישראלים? כן, כן. הייתה איזה ועדה במחנה שרשמה את העולים שעמדו לעלות לארץ? כן, בוודאי. לפני שהם הלכו למטוס? כן. זאת אומרת, היה משרד. לפני שעלו, משהו כזה מאולתר, כן. כן, שעלו, אמרו, יבוא בסוף, אבל ישירו, ראו את העודה והכל. מפני שהוא היה רשום בתעודת העולה. כן. טוב, אתה לא יודע איך רשמו את העולים, אם היה פנקס, אם הייתה כרטיסייה. לא היה, לא פנקס ולא כרטיסייה. למשל, כאשר לא עליתם בפעם הראשונה, הודעתם שם שאתם לא עולים או שפשוט לא הלכתם? אנחנו לא הודענו, אבל ההורים הלכו לבקר את הילד, ואז ידעו שאנחנו לא עלינו. ואז זאת אומרת, אלה שהיו ממונים ככה ידעו על כל, כן, כל כן. הפרטים, על מהלך הפעולות שלכם. כן, בהחלט, כן. טוב, תודה. יש לי מישהו שרוצה לשאול להיום? אני רוצה להוסיף, בבקשה. רגע. אני אחות שלו. בבקשה, אז תקשי. זה את בושרי? כן. לא, מזל זו... מזל, כן, אני אחות. מה שם האחות? זה היה אח, כן. חיי, את מזל אושרי, אחות של חיים שנעלם. נכון. טוב, הגברת מזל אושרי, משלימה את העדות של מר יוסף חזון. יוסף חזון. אני משלימה דברים שאני זוכרת. בבקשה. זאת אומרת שמה שזכו לי מאותו מקרה במחנה חשד. כן. ההורים שלי... סליחה, בת כמה היית? בת 9. אז מהזיכרון שלך? מאוד, כן. אנחנו אותו יום התקבצנו, כל המשפחה היות והרשימה הגיעה, מה לא היו עושים סדר כזה שמשפחות אלה עולים באותו יום, והרשימה שלנו בתוך אלה אנשים שהיו צריכים להגיע למטוס, ומה שזכו לי שאבא ואמא ואנחנו כל הילדים הלכנו לכיוון הבית חולים הזה, זה היה ביתן כזה שמסביב היה מגודר, זה זכו לי מאוד גדר כזה שכל הזמן ציפינו לראות אותו, ולשמחתי פעם אני ראיתי אותו, החדר הזה שהוא שכב ממזרח, אני הסתובבתי מסביב לביתן להסתכל כי לא נתנו לנו לראות אותו, והוא למעשה, אני לא יודעת, הוא קלט אותי, אני, כי הייתי ממרחק מאחרי גדר, והוא קרא בשמי בתימנית, תחי אותי. לא היה לי דרך כביכול,
אפילו מה שזכור לי, אפילו לא יכלתי לענות לו, להגיד לו משהו, אבל ראיתי איך הוא צעק, ואמר לי בתימן, תקחי אותי, תקחי אותי. חזרתי לאבא ואמא, אבא ואמא עמדו כאן ליד השער, שם עם כל האחים שלי, אבא מאוד התחנן שיביאו לנו את האח, והשער היה ממש סגור, הם סגרו אפילו, זה הייתה שיחה אפילו לא מתוך משרד, זה הבית חולים סגרו, והם עקב כך כל השיחה התנהלה מחוץ לגדר. ההורים שלי אפילו לא נתנו להם גישה להיכנס לבית החולים לדבר. אני תוך כדי שראיתי את אחי ככה צועק וקורא לי, אני ראיתי גם במעשה, בתוך שהוא קרא לי, איזה אחת החיות כושית, שהיא ראתה שהוא צועק, אז היא ככה משכה אותו מהחלון והכניסה אותו. חזרנו בחזרה, אמא הייתה, לא יכולה, הייתה, ממש לעזוב את הגדר שם, היא בכתה. ואמרה, היא לא תלך בשום אופן, היא לא תבוא לארץ. היא רצה מאוד להישאר בארץ. האמת שהכי הגדול הוא הבחור של אמא. אז הוא אמר, אמא, אני אשאר. אמא שלי אמרה, לא, אתה לא תישאר. עכשיו, מה שהיה זה המשפחות הקרובים שלנו. אמרו לה, מה? את עזבי ארבעה ילדים ואת זה, ואת תישאר עם האחד, ארבעה ילדים, מה יעשה איתם שם לבד, ואת לא תדעי איך הם יגיעו לארץ וזה. אמא ממש נלחצה. אחי זה, הוא נורא גם התעקש, הוא רצה להישאר שם במקומה. הוא אמר, אני אשאר ואני עליהם חיים. אמא אמרה, הייתה שזה ממש קשה, שגם אח השני יישאר, אמרה לא. עכשיו שכנעו אותה, אמרו לה, אל הקרובים של המשפחה, תעזבי, יש לך ארבעה ילדים, 100% הם רשמו אותו, הלא אנחנו בארץ ישראל, אמרו שהילד יגיע, אז אין לך מה צריכה לדאוג, זה בטוח שהוא יבוא, אז עוד שבוע, עוד יומיים, עוד שלושה, הוא יגיע. והאמונה הייתה ככה, אמא וכולנו, לא הייתה ברירה, הגיעה כמובן לקחנו כולנו את האחים וההורים, ועלינו. כשהגענו לארץ, אני זכור לי מאוד, חבל לי על ההורים שנפטרו, זה היה בכי מר לאמא שלי. אני זוכרת שהגענו ללוד, זה היה בערב, קיבלו אותנו מאוד יפה, בוא נגיד, עם כל הדבר הזה, ואפילו קראו שמות, גם השם, אני זוכרת שאמא שלי אפילו בתימנית אחר כך אמרה לי, הנה הם קראו בשם שלו, זה כאילו היא הייתה מוצאת אותו פה, קראו חיים וזה, ואיפה חיים? אז נדמה לי אבא הסביר לו בתימנית שהוא נשאר שם, כי הדיבור גם השפה הייתה מאוד קשה. אמר לו שהילד נשאר בבית חולים, אני חושבת שהיא ציינה שם, ואל תאגע, הכל יהיה בסדר. הגענו, אני יודעת, בתוך כדי הערב, לקחו אותנו באוטובוסים, הגענו לראש העין, שם הכניסו בעצמם, נתנו לנו מזרונים וכל הדברים האלה, מאוד זכור לי. הקימו אוהלים, אפילו קוצים, נתנו להם טוריות, אז ניקו את כל הקוצים וסדרו אוהלים, וישבנו באוהלים. והאמת שאמא לא מצאה מנוחה, גם אבא שלי, זכרונו לברכה. הם ניגשו, כל פעם ניגשו לקליטה, למשרדים שהיו נמצאים במקום. נו, מה יהיה? מה אתם אומרים לנו? תביא לנו תשובה מה עם הבן. אמרו, לא יהיה בסדר. ויש לי עוד דבר לציין, סליחה, אז אני לא רוצה לדבר על זה. אבי קנה דברים שהכניסו במטען למטוס. קנה שטיחים וקנה דברים. והוא אמר, שיהיה לנו בארץ, שיהיה לנו דברים. אז הם הכניסו, גם הוא היה הלוך לשאול על הדברים האלה. שני סקים שהוא הכניס דברים, אמרו לו, אל תדאג, זה יגיע בעוד שבוע, בעוד שבועיים, הכל בסדר, ולכן הוא המתין. אם זה לא דברים, לא אכפת לנו על זה שיהיה לך כפרה, כל מה שהיה, אבל הילד היה חשוב מאוד. ניגשנו ולא הייתה לו מנוחה. אמא שלי הייתה מחכה ככה, מתי הוא יחזור מהמשרד, בטח כבר יגידו לה שהנה אח נמצא. בכל זאת, השנתיים האלה שעברנו לירושלים, אמא הייתה בהיריון, נולדו לנו עוד שני אחים בארץ שוברים. נולדה לי אחות בשנת ה-50, והאימא פחות או יותר התעסקה עם הילדה, אני זוכרת, אני גם הייתי אימא שלה השנייה, מאוד אהבנו את הטיפול הזה, אבל היא כל הזמן הייתה אומרת, נו, ואיפה האח הזה, אנחנו מחכים לו, היא כל הזמן הייתה בצביעה שלא הייתה יכולה אפילו לחשוב לרגע אחד שאיננו. ב-53 שוב נולד לנו אח שיהיה בריא, אז התעסוקה הזאת הציל את האימא שלי, אימא שלה הייתי מאוד בדיכאון. סליחה, אני רוצה להפסיק אותך, כי... כל זה לא עוזר לנו בחקירה שלנו. את מספרת לנו על מצב המשפחה,
ואנחנו מבינים שזה היה קשה מאוד, ועד היום זה קשה. נכון. אז כל הפרטים האלה מובילים למשהו שקשור במציאת חיים. אני רוצה עוד לומר משהו. בשנת 66 אבי ביקש ממני, בואי איתי נסע לסוכנות. כי אני, הוא רצה ללכת למשרדים שם לשאול בקשר לבן. אם לא, זכור לי מאוד שהייתה איזו כתבה שיש ילדים שמחפשים את ההורים שלהם, ולנו היה מתאים העניין. אז שמתי את הילדים שלי בגנים ובאתי עם אבא לתל אביב. הדבר ראשון, הגענו לויצו, שלחו אותנו לאבן גבירו, שמה איזה משרד של סוכנות. אבא שלי דיבר, נכנסנו האמת, אני ואבא, ונכנסנו, אמרנו להם שלום, אנחנו באנו להתעניין בקשר לזה וזה, יש לנו אח שנשאר בחשד, ואנחנו מאוד מעוניינים, כי הכתבה הזאת על ילדים שמחפשים את ההורים שלהם, מתאים לנו העניין הזה. אז ענה לי מישהו ואמר לי, שמי, גברתי, הסיפור הזה 20 שנה אנחנו שומעים את זה, ככה בתשובה הזאת, וזה מה שהיה. וחזרנו הביתה כמו שהיינו, וזה מה שאני זכור לי על כל ה... מה שאני רוצה לשאול אותך, זה שלפי הפרוצדורה באתם מהמטוס בקבוצה או במסעית שהביאו אתכם למחנה, ושם פיזרו אתכם, הגענו למחנה, כן, סליחה, ושם פיזרו אתכם באוהלים. עכשיו חיים שאנחנו מחפשים אותו היה צריך להגיע, כך אני מתאר לי, ואני שואל אותך, בקבוצה של ילדים שהיו באותו מצב, הם כנראה אספו קבוצה של ילדים וכו'. האם את זוכרת מהמחנה שבאיזה זמן שהוא, כאשר הייתם שם, הגיעה קבוצה ככה של ילדים, רק ילדים, ושפיזרו אותם בין המשפחות במחנה, או שלא זכור לך? לא זכור לי. לא זכור לך בכלל שהגיעה קבוצה של ילדים, או משלוח? לא זכור לי, כפי שרק פעם אחרונה שראינו בטלוויזיה שהראו ילדים שהיו בודדים ונשארו בבית החולים שלא היה להם רישום. טוב, זה דבר אחר. זה משהו אחר, זה מה שאני... זה דבר אחר. אבל זה מה שאני מאוד זוכרת. אני רוצה לשאול אותך, היית כבר ילדה בתשע, אתם זוכרים איזה שם של מישהו במחנה שפניתם אליו בעניין חיים? ההורים שלי התעניינו יותר, אנחנו היינו ילדים, כולנו היינו... לא יודעת שמות? לא, לא זכר לי, לא זכר. אולי האח הגדול זוכר שמות? לא זוכר. יש לו תעודת זהות, סליחה. כן. מופיע? כן. בינתיים אני רוצה לשאול, האחיות הקושיות... היו קושיות תימניות? לא, היו ממש קושיות. מאפריקה? אפריקה, אני משהו כזה. סומליים. כן. לא יהודים. זאת אומרת, הם דיברו ערבית? אני לא יודעת. אני יודעת שהם היו אחיות. או שהם רק סחבו? הם גם לקחו את הילד, אמא שלי אמרה, לקחו לה ממש בכוח, היא באה ולקחה לה ככה מהידיים שלה את הילד. איך שהם היינו עייפים מאוד אותו יום, והיא באה ולקחה לה ככה את הילד. טוב, תודה רבה. סליחה, היה לי עוד דבר. יש לי עוד דבר אחד לסאלו. אמא דיברה עם אחת האחיות האלה קושיות. ואבא, היות וכבר הרשימה שלנו הגיעה ואמרה לה, תשמעי, אני מוכנה להביא לך את הטבעות שלי, את כל הדברים, מה שאת, רק תביא לי את הילד. היא הסכימה. הסכימה באמת לקחת, היא נכנסה בפנים, לקחה את הילד, הביאה אותו, זה נחץ כזה, משעה מאוד לו, אנחנו היינו עמדו כולנו והסתכלנו. לפני שהיא יצאה כבר את המדרגות מהזה, איזה רופא, הוא ראה אותה, הוא מיד רץ אליה, לקח את הילד בכוח והסתיר לה. אז אנחנו ראינו, כל האחים שלי ראו את העניין הזה. זאת אומרת, נתן לה סתירה ב... עקב זה שהיא הוציאה את הילד. כן, כי אמרת הסתיר לה. הסתיר לה, נתן לה סתירה, הוא לקח את הילד, סתר לה, סליחה אולי. סתר לה, הסתיר לה. לא, סתר לה סתירה, נתן לה סתירה. בסדר. טוב, תודה רבה. לא הגיעו?
מר צבי ינקוביץ', כן? אתה מעיד? כן. בבקשה, העד הבא הוא מר צבי ינקוביץ', בתיק 117/96. אני מזכיר לך, מר ינקוביץ', שעליך לומר את האמת, את כל האמת ורק את האמת. אתה פנית בקשר לבן שלך. כן. כן. ורציתי לשאול, אתה שייך לאיזה עלייה שעלתה בזמנו? אני שייך לעלייה, אבל לא בקשר לעולי תימן. לא, אני שואל, מאיזה ארץ? אני עליתי מרומניה. באיזה שנה? תחילת 48. אתם גרתם באיזה מחנה? ברעננה, לא. לא, לא, לא. כשהתחתנתי גרתי... איפה? ברעננה, ברחוב יהודה לוי. ולכן אשתך ילדה בכפר סבא? נכון. זאת אומרת, כל הסידורים היו מטעמך באופן פרטי, לא שאיזה אחות שלחה אתכם או... לא, קופת חולים. אשתי הייתה רשומה ללדת בית יולדות, לא בית חולים, בית יולדות בכפר סבא. וכאשר הגיעה הזמנה היא הלכה לשם. היא ילדה לפני הזמן, הם היו פגים, היא ילדה בחודש שביעי. אבל בבית יולדות בכפר סבא. כן. והילדים היו פגים וקטנים, ואת האישה שחררו. והמליצו ואמרו לי שמאוד רצוי שהיא תשאב את החלב, כי הם זקוקים לחלב אם, ושאני אביא את זה שלוש פעמים ביום. וכך היה, שלוש פעמים ביום הייתי נוסע עם החלב, ושם היה חלון גדול, והייתי רואה אותם שלוש פעמים ביום, והכל היה בסדר. באינקובטור? לא, אז לא היה אינקובטור. ב-51 לא היה אינקובטור, היה רק אינקובטור אחד בירושלים, שאמרו לי לחכות, רצוי שהם יחכו שם עד שיתפנה מקום. ובכבור 10 ימים, 11 יום, אני בצהריים, בבוקר ראיתי אותם, הכל היה בסדר, בצהריים אני מביא את החלב וקורא לי מנהל בית היולדות למשרד שלו, ואומר לי, אחד הילדים נפטר. ואני אפילו צעקתי לה, איך יכול להיות? בבוקר הייתי פה, לא נאמר לי כלום, הכל היה בסדר. אז הוא אמר לי, ככה זה עם הילדים האלה. שום הסבר נוסף, שום תיעוד, לא ראיתי את הילד המת. אז הייתה כזו אווירה של אמון. מה עוד שסמכות כמו מנהל בית יולדות. אני הייתי סך הכל בן 19. האמנתי לו, לא עלה על דתי לתל ספק, בסמכות כזו. והלכתי הביתה, בחינו קצת, וזהו. והשלמנו עם זה שהילד נפטר. כבר כמה שנים נדלק לי אור אדום בראש. ועשיתי חשבון, הוא כבר בן 30, בטח יש לו משפחה, הוא לא ילד מאומץ, כי אני לא ויתרתי עליו, הוא ילד חטוף. מה אני אלך עכשיו לעורר דובים? זאת אומרת, הכל מתוך הנחה שהוא לא נפטר. שהוא לא נפטר. ומה גרם לך? עם עצמי ניהלתי את הדיאלוג, לא עם אף אחד, לא היה לי מי לדבר. וניהלתי את הדיאלוג עם עצמי, מה אני אלך עכשיו לזזה? בינתיים נולדו לי ילדים, הילד השני חי, הוא בסדר. הוא בן 45, ילד מוצלח, יש לי עוד בן. ואמרתי, מה אני אעשה, מה אני אזעזע? אבל לאחרונה זה... נפתח פה משהו... מה נתה בלבך את הספק בעניין מותו? כשגילו לפני... כמה שנים אתה מטיל ספק? אני אגיד לך, לפני בערך 20 שנה, 18 שנה, גילו שם שבבית היולדות נעשו דברים מאוד לא קשרים. ואז נדלקה לי נורה, שמה... כי אני לא קיבלתי לא גביעה, לא תעודת פטירה, לא הראו לי אותו אפילו מת. אם היו מראים לי, אבל לא הראו לי. כל הדברים האלה הצטברו אצלי יחד, כמו פאזל, וזה הולך וצובר תאוצה. והיום אני לא ישן טוב אפילו. אתה זוכר
כעבור כמה זמן מהמועד שהודיעו לך שאחד התאומים הוצאתם את הבן השני שלך? לא הוצאנו אותו, כי משם הוא עבר לאינקובטור בירושלים, לויצו. וכמה זמן הוא היה באינקובטור בירושלים? 4 חודשים. ואז הוצאנו אותו, כי לא היה מקום, הכריח אותי. הוא עדיין לא התאושש. היום הוא ילד... בריא, נכון. צריך לעשות דיאטה. ילד מוצלח מאוד. אבל לי זה לא נותן מנוחה. האמא ראתה את הילדים אחרי הלידה? כן, העניקה אותם. העניקה אותם? כן. כמה זמן? כשהיא שאבה או שהיא העניקה אותם? אשתי הייתה בבית חולים ימיים שלושה, בבית יולדות, ואחר כך שחררו אותה. אבל היא העניקה כל זמן שהייתה בבית החולים? כן, כן, כן. ואחר כך קנינו משאבה כזו ידנית והיא הייתה שואבת. והבן שנעדר היה באותו, פחות או יותר אותו משקל או שהיה... יותר הוא היה יותר גדול ויותר יפה, וזה היה ממש מכוער שרק אבא יכול להסתכל על דבר. מי זה היה מכוער? זה שיש. אחר כך התהפכו היוצרות. כן. אבל הוא היה ממש יפהפה. באותה מידה שהוא היה יפה, זה היה מכוער. אתם הצלחתם לקבל תעודת לידה של שניהם? לא. לא קיבלתם? לא. ולא קיבלתם גם צו גיוס אחרי 17 שנים? לא. או איזה מסמך ממוסד אחר? שום דבר, לא מוזכר בשום דבר. אפשר לשאול אותך בקשר לשמועות שגרמו לך ושעוררו בך את הספק אם הוא באמת נפטר, שנעשו שם מעשים לא כפי ש... כן. לא כפי שמצפים. אתה זוכר את האנשים שהיו שם, הרופאים? 45 שנה. קורה מקרה כזה ורופא... הוא היה מנהל בית הילדות, ככה הוא... הכרתי אותו שם. המנהל. כן. והחיית הכיר אותי, והיינו כבר 10 ימים, זה 3 פעמים ביום כבר... אבל ידידים. אתה לא זוכר את שמו ולא זוכר שם האחיות. לא. ואותו בית יולדות קיים גם לא, קיים. לא, לא. אני חקרתי את זה. את כל התעודות הם העבירו לבית חולים מאיר. לבית חולים מאיר. כן. בכל זאת, איך זה קורה שבקשר לילד השני שנשאר, איך זה קורה שלא נתנו תעודת פטירה בקשר ל... יש כמה סימני שאלה, לא הראו לי גופה, לא הראו לי... ביקשתם איזה תעודה? לא, לא, כשסמכות כזו, בזמנים האם כבודו בטח זוכר את התקופה ההיא, לא נכתבו חוזים, ולא נעלו בתים, והכל היה על בסיס של אמון, וכשסמכות כזו אומר לי דבר כזה, מי אני שאלתי לספק בדבריו, אבל אחר כך עם השנים זה, כשגילו שהוא בעצמו היה מעורב במעשים לא קשרים, והוא נידון והוא נשפט על זה. כן? כן. אבל מעשים לא קשרים? לפני 18 שנה בערך. בתחומים פיננסיים? לא, גניקולוגים, לא? גניקולוגים? כן. מי זה מנהל בית החולים? כן, הוא היה מעורב. בית הילדות, לא. בית הילדות. לא יודע את שמו? לא. אתם עוד גרים בכפר סבא? לא, לא, אני גר עכשיו בבני ברק. בבני ברק. אתה לא יודע אם המנהל הזה חי או לא חי? לא. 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 טוב. אני מודה לך. אני יכול לבקש משהו מהוועדה. האם יהיה אפשר? אני מוכן אפילו לממן את החקירה. בכספי, שיציידו אותי אפילו בצו, שבית החולים מחייב למציא לי את הרשימה של הילדים של טווח של 20 יום. יש לנו חוקר, וכשדרוש משהו כזה, אז אנחנו מטילים את זה עליו, והוא הולך,
הוא נהיה מומחה לארכיונים של בתי חולים. אני לא יכול לעשות. לא. לא בשמנו. לא בשמנו. לא, לי הם לא ייתנו. מי אתה? לא. תנסה. כן? יש סיכויים? כן. טוב, תודה רבה. תודה רבה. יש עוד? לא, אין.